אתה גם רוצה מישהו? חברי כושר. היא יורדת. לאן? עד כאן. זה נגמר לה. בואי, איפה הטייפ שלך בשביל ש... הטייפ? תכף, אנחנו מחכים שאין לו ידליק נרון. שב, עודדי. שבו. מסר. מסר. ו... אמיר, יופי. צריך עוד אחד. כן, זה השמש. עם זה אנחנו מדליקים, נכון? כן. אז הם יודעים את הברכה? לא. אתם יודעים את הברכה? לא. אז הנה הם יודעים אותנו את הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, וציוונו להדליק נר של חנוכה. אנחנו נמצאים? במטבח מצובה.
ומי פה סביבנו? שתי הכוכבות. ליה, גלילי, תהילה, כנר. כן. לחיים. למסורת. כמה שנים את מתגנת לנו סוגניות? ימי הביניים. מימי הביניים? לא היינו בחיים. אני לא מצליחה להגיד. איפה אילה? נעלמה לי. אני אחבאת. אילה, את צריכה לברך, אני מסתכל. לא, לא מצליחה. בבקשה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. אמן. בואי, אילה. לאה, בואי להדליק. לא, נדליק, מה? בואי, להדליק. בבקשה. בואי. בואי, אילה. אם הסופנים. בואי. כל יום אנחנו קוראים את המשפחות שלנו. ושתאכלו הרבה סופגניות. שיהיה לכם בבית יערון. אני מתכוונת לאלה פה. אנחנו נראות טוב. החברים. חג הורים שמח, ואם אין לחם, אז תאכלו סופגניות. אוסטו ישועתי, לך נא ארץ שבריה, תיכון בית תפילתי, ושם תודה נזבריה, לתחים עוד. ברוך אתה. אלוהינו מלך העולם, עשה ציוונו להחליט דיר של חנוכה. אמן. אמן. תו ישועתי, לך נעיל לשבח, תיכון בית תפילתי, ושם תודה נזבח. לתחיל מגבירך, מצורם נבירך, אז אגמו בשיר מזמור, חנוכת המזבח, אז אגמו בשיר מזמור, אנחנו הולכים להדליק נרות בסגנון מטביע. נהדר. תגידי משהו לכבוד החג. מה אני אגיד? שאני רוצה... נר חמישי. היא מרגישה טוב, היא מרגישה טוב בתור סופגניה. וליד החיה הזאת אני מרגישה מצוין. מה יש להגיד על נרות בכלל? נרות בכלל? רגע, לדודי יש משהו. לא הבאת נרות אחרים. רק גליצרין. לדודי יש משהו להגיד, דודי. אנחנו יודעים להדליק נר חמישי של חנוכה בצוות הפקת הצגת יום הילד. בחייאת ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ביצענו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה אלוהינו מלך העולם
שלישי במפעלון. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של משהו נחמד. אז אפשר להשאיר עוד שיר תוך כדי. חנוכיה לי אש, צוחקת באש, וסחרים עלה, על כך קטן אחד. נו, נו. סחרים עלה, על כך קטן אחד, חנוכיה לי. לא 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 יותר אני לא איתה עוד מהילדים אפילו